היי, זה אוסיף, ובסרטון הזה הולך לארח את איריס, שהיא מדריכה למיניות מודעת. ממש לאחר האינטרו, איריס הולכת להראות לך צעד אחרי צעד ולהדגים לך מה לעשות כדי לגרום לבחורות להשפריץ. עכשיו, שלושה דברים לפני שאנחנו מתחילים. אם אתה רואה את הסרטון הזה, ואתה אומר לעצמך, שמע אוסיף, אבל הבעיה שלי בכלל להגיע לסיטואציה כל כך אינטימית עם בחורה, הכל בסדר, בשביל זה יש לך את כל שאר הסרטונים בערוץ ואת קבוצת הפייסבוק החינמית שלנו. דבר שני, זה חשוב שתישאר עד הסוף, כי איריס ממש הולכת לעוד לך צעד אחרי צעד ולהדגים לך מה לעשות. ודבר שלישי, לצערי, מאיזושהי סיבה שעדיין לא ברורה לנו, המיקרופון שלי לא עבד במהלך הסרטון, שזה אומר שאתה תשמע אותי מתוך המיקרופון של איריס, ולכן גם שמנו כתוביות. אז בלי לדבר יותר מדי, בואו פשוט נתחיל. אוקיי, אז איריס, קודם כל, רוב הגברים שרואים את הסרטון הזה לא לגמרי מודעים לעולם הזה של השפרצות ומיניות, והייתי רוצה לשאול אותך, קודם כל, למה בכלל הגבר הממוצע שרואה את הסרטון הזה צריך לרצות לגרום לפרטנרית שלו להשפריץ? כי זו חוויה אינטימית, עמוקה, מחברת מאוד, ועבור האישה זה יכול להיות עונג מאוד מאוד גדול וחוויה אחרת, כיפית. אפילו אמרת לי שזה משהו קצת רוחני מקודם. נכון, זה יכולה להיות חוויה רוחנית. אגב, בטנטרה זה נקרא אמריטה, השפיכה הנשית אמריטה, זה נקטר האלים. הם אומרים שהנוזל הזה יש לו תכונות ריפוי. ובהחלט אישה שעוברת חוויה כזאת יכולה לחוש חוויה רוחנית עמוקה, משחררת, מענגת. אוקיי, נשמע טוב. ואני אגיד לך שבתור גבר, אני חושב שהרבה גברים חוששים מעניין של מה היא הולכת להשתין עליי בעצם, מה קורה מהבחינה הזאת, היא משתינה עליך, מה זה? אז לא, היא לא משתינה עליך, אלו נוזלים שנוצרים מתוך ההרמונית הנשית, אזור הפרוסטטה הנשי, יחד עם גלוקוז ומעט מעט שתן, זה לא שתן. אוקיי, אז היא לא משתינה עליי. היא לא משתינה עליך. היא לא משתינה עליך, היא לא משתינה עליך. יכול להיות רגוע. ומהניסיון שלי ככה, בדרך כלל הנושא הזה, את יודעת, יכולת קצת ללכלך את המיטה והכל. איך את בעצם ממליצה באמת להתכונן לדבר הזה ולהכין את עצמך לדבר הזה? אז אנחנו מייצרים מרחב מתאים. אם צריך מגבות או יש שעווניות מיוחדות שאפשר לשים על המיטה כדי לא לחשוש מרטיבות. מרטיבות בלילה. מרטיבות יתר. אחר כך לא נעים, צריך להוריד את המצעים, לשים את המצעים. כן, אז אנחנו דוגים לזה מראש כדי לשחרר את זה מהראש. ומה לגבי הבחורה? את ממליצה לה, את יודעת, ככה להתרוקן קודם ודברים כאלה? ודאי, יש לנו כמה דברים שחשוב. קודם כל, שהבחורה תלך לשירותים, תתרוקן, כדי ששוב לא תהיה תחושה שאנחנו הולכים לעשות פיפי, אז היא יודעת שהיא ריקה, ולייצר מרחב מזמין ונעים, עם מצעים נקיים, תאורה נעימה, זה יכול להיות נרות, זה יכול להיות ריחות שאנחנו אוהבים, מוזיקה אולי, כל דבר שנותן לנו תחושה נעימה. ומכניס לאווירה. אוקיי, נשמע טוב. ומהניסיון שלי, וזה גם אגב לא תקף רק לגבי השפרצות, בכללי, בכל הנושא הזה של מיניות, אני חושב שגם גברים וגם נשים, אבל במיוחד נשים, הרבה פעמים מגיעים לא לגמרי משוחררים, ואני קורא לזה בתוך הראש של עצמם. שזה אגב גם חשוב בתקשורת לא להיות בתוך הראש של עצמך, אבל זה כבר נושא אחר. ואיך את ממליצה? כי בסופו של דבר זה בעצם התפקיד של הגבר ככה לעזור לה להיכנס לאנרגיות הנכונות. איך את ממליצה לגבר להכניס אותה לאנרגיות הנכונות, לא לחשוש יותר מדי? קודם כל להגיד לה, לומר שכל דבר זה לגיטימי. זאת אומרת, כל דבר שהיא תעשה זה בסדר, וגם אם יצא לה קצת פיפי זה בסדר, היא לא צריכה לחשוש מזה. מאוד חשוב להכניס אותה, לתת לה תחושה שהיא בטוחה, שהיא עטופה. להתחיל את הכל מאוד מאוד לאט, לא להיות חדור מטרה, ובגדול באמת לתת לה את התחושה שהיא מובילה, שהגוף שלה משוחרר, הולך לחוות איזושהי חוויה, ואתם הולכים לחוות איזושהי חוויה משותפת ומענגת ביחד. מה בדרך כלל המחשבות או הדאגות או הדברים ש
עוצרים אותה מנטלית מבאמת ככה? רוב אנשים, אצל רוב אנשים זה עניינים של דימוי גוף ובושה ואיך אני נראית ומה הוא יחשוב עליי ואם אני אעשה פיפי בהקשר של השפרצה, המון, המון אי נוחות ואני לא רוצה באור, עדיף בחושך, לא נעים לי בתוך הגוף שלי ועוד הרבה הרבה דברים של בושה ואשמה וכהנה וכהנה. אבל בעצם הרעיון הוא להכניס אותה לגוף ולגרום לה להתנתק מכל מחשבות היומיום שלה. רוצים לייצר עונג מאוד מאוד גדול. אוקיי, יש לי שאלה שאני חושב שמעניינת הרבה גברים גם בנושא קצת אחר. האם גם נשים יפות ומצליחות יש להם את העניין הזה של הדימוי גוף? תמיד. תמיד. אני חושבת שכמעט כל אישה שאני פגשתי בחיי יש לה עניין של דימוי גוף נמוך. מאוד מאוד חשוב שהגבר יחמיא לה. יחמיא לה עם כוונה כמובן, לא להחמיא לה כדי ש... להחמיא לה, להסתכל עליה, להגיד לה שהיא יפה, לתת לה מחמאות באופן ספונטני עם דברים שהוא מרגיש, כדי שהיא... זה לא רק חייב להיות גופנית, זה יכול להיות גם משהו, אבל כן לתת לה תחושה שהגוף שלה מוצא חן בעיניו. ואז היא תוכל להרגיש יותר נינוחה, בהחלט. אז הכנו את המרחב, היא התרוקנה, ושמנו מגבות, ובאת כזה, איך מנו לה והכל, אבל איך בעצם מתחילים, איך ניגשים לזה? איך ניגשים? אז קודם כל אפשר פשוט להגיד לה, מאוד מאוד חשוב להיות בתקשורת כל הזמן, חשוב להגיד לה שאתה הולך לקחת אותה למסע המשותף הזה, תתחיל לענג אותה, אפשר לקחת שמן, ופשוט להתחיל לעשות את הגוף, לפתוח את הגוף, לתת לה תחושה שהיא בידיך והיא בטוחה שם. אז באמת לעשות אותה לאט לאט, לא להיות חדור מטרה, לא לגשת לשם ישר. כל הגוף, כל הגוף ומה שנעים לה ולשאול אותה, זה נעים לך פחות. אפשר גם לראות אם הקול שלה משתנה, אם הנשימה שלה משתנה, להיות מאוד קשוב, זה תפקיד חשוב של הגבר בכל התהליך הזה, להיות קשוב ולעקוב אחרי הסימנים שהגוף שלה בעצם משדר לך. וזהו, ואחרי שבעצם הכנו את הגוף מסביב, אפשר לאט לאט להגיע אל האזורים האינטימיים, אפשר לשים יד בטוחה, ממש להניח על אזור הדגדגן, כל כף היד, פשוט להניח את היד, לקחת איתה ביחד כמה נשימות, ולתת לה ככה לשקוע לתוך המזרן. ואז להתחיל לעשות גם את האזור הזה מבחוץ קודם, מאוד מאוד לאט, מאוד מאוד חשוב לאט. ככל שזה יהיה יותר לאט, ככה היא תוכל להשתחרר יותר, ולעלות לרמת עונג יותר גבוהה. אז אנחנו מבחוץ, וברגע שאנחנו כבר מרגישים שהיא ערה ונושמת ומתעוררת, ואפילו אפשר לראות שהיא מתחילה להיות רטובה, אז אנחנו מתחילים בעצם להיכנס פנימה. אוקיי. איזה טעויות בדרך כלל גברים עושים בשלב ההתחלתי? בדרך כלל זה ישר חדירה. אומרת, ישר חדירה, קצת נשיקות, קצת ליטופים, וזהו, ואנחנו נכנסים, אנחנו מתחילים ועושים את העבודה. לא, זה רק יסגור ויקווץ ולא יביא אותנו לשום מקום, בטח לא לעונג ולחוויה משחררת, אלא בדיוק ההפך. אז אנחנו רוצים לעשות את זה כמה שיותר לאט, אפילו ברגע שיש לנו יד אחת שנכנסת, יד השנייה עדיין למעלה, על אזור הדגדגן, יכולה עדיין לעשות, יכולה גם להיות פשוט להניח אותה שם, אפשר גם להניח, ואנחנו נכנסים ממש לאט, עם אצבע אחת, עם שתיים, תוך כדי תקשורת עם הבחורה, ואפשר ממש להרגיש כאילו היא שואבת אותך אליך, לתוכה פנימה, היא ממש מזמינה אותך פנימה, כדי שתוכלו ביחד לעשות את החוויה המשותפת. עכשיו, כשלאט לאט כבר נכנסת והגעת, יש כל מיני דרכים שאפשר להנג אותה. אנחנו רוצים להגיע בעצם לאזור נקודת הג'י, שהוא מרגיש כמו קליפת אגוז, כמו ספוג, מעט מחוספס. אצל רוב הנשים, יש נשים בודדות שזה ירגיש חלק, וככל שרמת הגירוי גבוהה יותר, אז האזור יהיה יותר נפוח, ממש אפשר להרגיש אותו נפוח. זה מה שאנחנו מחפשים, הוא נמצא בערך בפרק השלישי של האצבעות, לכיוון קיר הבטן שלה.
זאת אומרת, אם אתה נכנס אליה ככה, לכיוון קיר הבטן, שם אפשר להרגיש בקצה האצבעות את האזור הנפוח יותר. אוקיי, אז בעצם אותו בחור ככה הרגיע אותה, ולאט לאט הרגיש שהיא שואבת אותו פנימה, החדיר את האצבעות והכל, והתחיל להרגיש את הג'י-ספוט. מה אז? מה אז? אז יש לנו כמה טכניקות שאנחנו יכולים לעשות. אם הוא עם אצבע אחת, אז פשוט אפשר לעשות את תנועת הבוי-בוי. אותו דבר אפשר לעשות עם שתי אצבעות. אפשר לעשות את זה גם בתנועת סיבוב, אני אראה את זה למעלה. ממש תנועה כזאת מאוד מאוד עדינה ואיטית. אנחנו לא נכנסים לקצב כרגע, אנחנו רק רוצים להרגיש את האזור מתנפח. אפשר לעשות תנועות כאלו, כן? ושוב, להיות איתה בתקשורת ולשאול, נעים לך? פחות, יותר, מה עובד לך יותר, כל אישה תרגיש את זה בצורה אחרת. וכשאנחנו מרגישים שהנשימות שלה מתגברות והיא מאוד מגורה ומאוד ערה, אז אנחנו יכולים לאט לאט להגביר את הקצב, וכשהיא ממש מתקרבת לאורגזמה או לתחושה של הרצון הזה לפיפי, אנחנו עם האצבעות נעשה כמו וו, ו... או שנעשה את התנועה הזאת, ממש חזק, וזה מגיע לתנועה מאוד מאוד מהירה, או בצורה של הקפצה גם, שהחלק הזה מקובע, ואנחנו פשוט מקפיצים את האצבעות למעלה ולמטה, מאוד מאוד באינטנסיביות, לא לפחד, זה לא כואב, אבל תמיד אפשר לשאול אם כן. זה לא אמור לכאוב. אוקיי, אז קודם כל לעבוד על שרירי הבייספ, כי זה יכול לקחת קצת זמן, כמה זמן זה? יש נשים שזה ייקח אצלן כמה דקות, ויש כאלה שזה יכול גם לקחת 40 דקות, זה מאוד מאוד תלוי באישה, גם אם זו פעם ראשונה, או זה יכול לקחת יותר זמן. אז בעצם כמו שאמרת, נכנסים בעדינות, לאט לאט, ואז גם אפשר לעשות את מה שרת, ואיזה טעויות גברים עושים בדרך כלל בשלב הזה, כשהיא מתקרבת לשם? אז כשהיא מתקרבת, בגלל שזה מאוד אינטנסיבי, הרבה פעמים פשוט מפסיקים. אז לא, אנחנו לא מפסיקים, אנחנו ממשיכים, אנחנו רוצים להגיד לה להמשיך לנשום, אפשר לנשום איתה ביחד, אפשר גם להוציא קול, זה מאוד עוזר לה לשחרר את רצפת האגן, ממש, כאילו נשימות בקצב, ביחד, ואז היא כל כולה בתוך הגוף שלה ונותנת לעצמה להגיע לשחרור ולפורקן, לא לעצור, להמשיך גם בגירוי חיצוני וגם בתנועה הפנימית הזאת, בדרך כלל, עד שהיא או מגיעה לפורקן, או שהיא תשפריץ. אוקיי, יש עוד טעות שגברים עושים בשלב הזה? יש טעות שגברים, מרוב שהם כל כך רוצים שזה יגיע, אז אומרים לה, נו, קדימה, תשפריצי, למה זה לא קורה? אז לא, זה ממש יזרוק אותה אישה מהגוף שלה, שהיא כבר כל כולה שם, ישר לתוך המיינד, וזה ייגמר באותו רגע. ובאופן כללי זה לא תקף רק לגבי השפרצות, זה תקף בכלי בכל הנושא הזה של מיניות, ובכלי בכל דבר בין גבר לאישה, כשהגבר סוג של לוחץ, כן. לבחורה יש את הנטייה גם. אישה צריכה את הזמן שלה, ככל שהגוף שלה יהיה יותר פתוח, אז רמת הארוס שלה תעלה, הגירוי המיני שלה יעלה, והיא תוכל להגיע גם לאורגזמות הרבה יותר עוצמתיות, וגם ככה היא תסמוך יותר על הגבר, זה יוצר תחושה של ביטחון, וזה שאני סומכת עליו ברגע שהוא מאוד מאוד קשוב, הוא הולך איתי, כי הגברים, אנחנו פועלים קצת אחרת, המנגנון שלנו קצת שונה. הבנתי. אז עוד דבר שדעתי הוא חשוב, איך אותו גבר באמת יכול לדעת שהוא עושה עבודה טובה, או שהוא לפחות הוא מתקרב לנקודה הזאת? שהיא קרובה לשפרץ. איך הוא יכול לדעת? איך הוא מרגיש את זה? קודם כל, תמיד לשאול. זאת אומרת, האישה לרוב תרגיש באמת את התחושה, ואם אנחנו כל הזמן בתקשורת, מה שאני ממליצה שיקרה כל הזמן, לא רק בנושא הזה, כל הזמן לדבר ולראות איפה האישה נמצאת, הוא גם יתחיל להרגיש ממש כאילו הוא סוחט את הנקודה, הוא יתחיל להרגיש נוזלים, היא תהיה מאוד מאוד נפוחה. והאישה תרגיש את הלחץ הזה, של כאילו היא צריכה פיפי, אפשר גם לתת איזושהי לחיצה קטנה באזור של הבטן התחתונה, ממש כדי לעזור לה לשחרר את זה, האישה גם צריכה לעשות, כי לא אצל כל אחד זה יצא באופן ספונטני. זאת אומרת, יכול להיות שהיא תצטרך לעזור לזה עם רצפת האגן ולחיצה, כאילו שהיא באמת רוצה לעשות פיפי. וזהו. אוקיי, סגור. וזה קרה, היא באמת משפוצה והכל, אז מה לאחר מכן? מה עושים אחרי זה? לאחר מכן מאוד מאוד חשוב לתת לה את התחושה העוטפת, לקרקע אותה, להחזיר אותה לכאן ועכשיו.
היא לאט לאט תוריד את קצב הנשימה שלה, אפשר לשים עליה יד בטוחה. כי מה שיקרה היא בעצם... היא בעצם עברה כאן איזושהי חוויה מאוד מאוד עוצמתית, גם גופנית וגם רגשית. יש כאלה שיכולות לפרוץ בבכי ספונטני או בצחוק מאוד מאוד משוגע, וזה בסדר, והתפקיד שלך לתת לה את הביטחון, להגיד לה זה בסדר. כל דבר שיוצא ממך עכשיו זה לגיטימי, ואני פה איתך ובשבילך ובשבילנו. וכן, לתת לה חיבוק ולדבר איתה. איך היה לך, לשאול על החוויה שלה, וגם אתה יכול לשתף אותה בחוויה שלך, כי יש גברים שגם חווים איזושהי חוויה מאוד עוצמתית ומחברת לאישה שנמצאת איתם, ככל עוד אנחנו לא חדורי מטרה. אוקיי, כי זאת באמת אחת הטעות הכי גדולות שגברים עושים, מהניסיון שלי וגם מהניסיון שלך, כי דיברנו על זה בקודם. זה בעצם שמגיעים חדורי מטרה והם רואים את זה בתור הצ'אלנג' והם חייבים לעמוד במשימה. לא. וזאת בכלי גם טעות כל מה שקשור, כן. כאילו, המטרה שלי זה להשיג את הטלפון, המטרה שלי זה לקבוע את הפגישה, המטרה שלי זה לגרום לה... לאורגזמה, כן. לא, אנחנו רוצים לצאת בעצם למסע של עונג ביחד. זאת אומרת, זה לא, אנחנו נכנסים למיטה, אנחנו עושים מה שאנחנו עושים, אנחנו גומרים, זה נגמר תוך רבע שעה, וזהו, לא. אנחנו רוצים לחקור סוגי מגע שונים, אנחנו רוצים לחקור תקשורת מינית, אנחנו רוצים פשוט ליהנות ולהיות בתודעה של עונג, בלי מטרה. זה איזשהו משהו נלווה. וברגע שזה יכול להיות חלק מהעניין הזה, מאוד מענג. ואני קורא לזה תופעת לוואי של תהליך, נכון? לגמרי. זהו, יש לך את זה. אז אם אתה נהנה מהסרטון ואתה רוצה ככה עוד מידע וללמוד עוד על כל הנושא של מיניות, אנחנו נשאיר את הפרטים של איריס, תרגיש חופשי לפנות אליה. ואם אתה רוצה בכלל להגיע ליותר מצבים כאלה, שיש לך תקשורת אינטימית עם בחורות, שיש לך יותר דייטים באופן קבוע ושהדייטים האלה הולכים טוב, תצטרף לקבוצת הפייסבוק החינמית שלנו, זאת קבוצה חינם שבה אנחנו נותנים ערך מדי יום וכמובן עונים על השאלות שלך. ואם אתה רוצה להתייעץ איתי באופן אישי, כל מה שאתה צריך לעשות זה שלוח לי הודעה, או באינסטגרם, או בפייסבוק, אני קורא ומגיב לכולם. וזה הכל לגבי הסרטון של היום, ואני רואה אותך בסרטון הבא.